את הכתמים, אפשר לצלם אותך? לא, בסדר, אני לא אצלם אותך. יפה, נקי, מהמם. קחי, תחזיקי, זה מצלם. טוב, כל הכתמים יצאו, אתם זוכרים מה היה פה, בלגן, פה היה כתם ממש עגול גדול, ופה היו כתמים, פשוט יצא. יצא כל הכתמים, נשאר לבן, נקי, חדש, יפה, פשוט מאמן. רבותיי, קוסם, פשוט קוסם. לא קיים דבר כזה בעולם. טוב, אני לוקח את המזרון הזה איתי הבית. אני שם אותו מהאופנוע, מאחורה, זה בסדר. יש מקום, יש. יפה מאוד. אפילו דוגמנית לא מצלמים ככה.